עליתי מאוקראינה בגיל 3. ישראל היא המקום היחיד שבו אני מרגישה שייכת. קודם כל בגלל האנשים, שתמיד רוצים לעזור, להתקרב, אנשים שאכפת להם. ישראל היא הבית, בגלל הנשמה, החברים, החופש להיות מי שאתם. בגלל התשוקה לחיים, החגים, הדלקת נרות שבת עם המשפחה, לדבר עברית עם הילדים, בגלל שלעולם לא נפסיק לרקוד. בגלל שצריכים אותנו כאן. עברנו כל כך הרבה כדי לקבל מדינה משלנו. תשאלו את כל מי שעזבו את הארץ, הם יגידו שאין עוד מקום כזה בעולם. ועכשיו, לכולנו יש קרובים וחברים בעולם שמחפשים חיזוק כדי לחזור או לעלות לארץ. דברו איתם, ספרו להם שאין כמו להרגיש בבית. Belong. Relocate to Israel, דווקא now.